בוקר טוב, שמי ליאור לקס, ותחום המחקר שלי הוא מורפולוגיה, כלומר דרכי תצורת המילים. במורפולוגיה אנחנו עוסקים בשאלה איך מילים נוצרות, מהו המבנה הפנימי של המילים, איך מילים משתנות בשפה, והכוונה ביצירת מילים היא לא דווקא על ידי האקדמיה או על ידי איזשהו גוף רשמי, גוף מוסמך, אלא להפך, אלא הכוונה היא לאיך אנחנו, העם, הדוברים, יוצרים מילים בצורה מאוד מאוד ספונטנית, בצורה מאוד מאוד אינטואיטיבית, החל מגיל צעיר, כלומר, מהם החוקים ומהם ההכלות שיש לנו כאן, שמנחים אותנו בעת יצירת המילים. אנחנו רואים את זה כבר מגיל צעיר אצל ילדים שרוכשים את שפת אימם בשנים הראשונות לרכישת שפת האם בכל שפה. האופן שבו הם יוצרים מילים, מילים חדשות, והאופן שבו הם ממציאים מילים, מלמד אותנו המון על החוקים שיש להם כבר פה, על החוקים שהם כבר יודעים. באופן ספציפי אני אתמקד במערכת הפועל בעברית, אני אתן גם כמה דוגמאות מאנגלית ובערבית. אז למשל, ילד שאומר, תשרבלי אותי. אוקיי? פועל שאינו קיים, מה הוא עושה? הוא לוקח את שם העצם שרבול, ועושה ממנו פועל, פועל בבניין, במקרה הזה פיאל. לשרבל כמו לפרסם, כמו לדבר, כמו לספר. או למשל, הים מתגלגל. מה זה הים מתגלגל? נהיה גלים, בדיוק, מכה גלים. אוקיי, אז הילד או הילדה לוקחים את שם העצם גל ויוצרים מזה פועל. וכל מי שיש לה ילדים, או כל מי שיש לו גישה לילדים, רואה שילדים עושים דברים מקסימים באופן יצירתי. לא רק אגב בתחום הפנים, אלא בכל המקרים. למשל, טעויות של ילדים, טעויות במרכאות, טעויות של ילדים ברכישת שפה מלמדות אותנו המון על מה שהם יודעים. למשל, ילד שאומר משהו כמו בליתי את המסטיק, במקום בלתי. למה הוא אומר בליתי? אוקיי, הוא לא יודע, הוא לא מודע לכך שיש שם עין, רוב דוברי העברית כיום לא אומרים בלה עם עין, אז הוא שומע, קנה, קניתי, שתה, שתיתי, בנה, בליתי. נראה לו מאוד, לא כמובן מאוד מאוד טבעי לקחת את בלה ולומר בליתי, הוא מפעיל פה חוק שכבר יש לו. או ילד שאומר חתן וחתנית, זה מתחום אחר. אז שוב, הוא יודע שהרבה פעמים יוצרים את צורת הנקבה על ידי הוספת הסיומת הסופית אית, אז הוא שומע זבן, זבנית, ירקן, ירקנית. נראה לו מאוד מאוד טבעי לקחת את צורת הזכר חתן ולהוסיף את האית, ליצור את צורת הנקבה. הוא מפעיל חוק, הוא פשוט לא מפעיל אותו במקום הנכון. הוא עוד לא יודע את החריג, הוא עוד לא מכיר את המילה קלה. או קשה. זו בדיחה. אז זה בתחום השם, אבל אני אתמקד כמובן בפעלים, גם אצל ילדים וגם אצל דוברים בוגרים. אנחנו, דוברי השפה, בכל שפה שהיא, כל הזמן מחדשים את השפה, כל הזמן יוצרים מילים חדשות. חלקן מילים שמתקבעות בשפה, כמו למשל לטלפן, לסמס, לפקסס, להקליק, לעשות קליק, שאלה כבר פעלים שממש הפכו לחלק מהשפה. וגם דוגמאות הרבה יותר ספונטניות, הרבה יותר הראיות, שאולי עדיין לא יתקבעו בשפה, אולי פעם אם הן תתקבענה, אולי פעם לא, אבל אנחנו כל הזמן יוצרים דברים חדשים. למשל, לפני כמה זמן הייתי בשדה התעופה, ושמעתי את דייל הקרקע אומר לדייל קרקע אחרת, תגייצ'קי לי אותו. אני חוזר, תגייצ'קי לי אותו. יש לכם מושג מה זה לגייצ'ק? גייט מה? גייצ'קין, בדיוק. אז אותו אדם לקח את הרצף גייצ'קין ועשה לגייצ'ק. ואנחנו כל הזמן עושים דברים כאלה, אפילו בלי להיות מודעים לכך. יש לי איזושהי ידידה שלא בלשנית, שאני ממש, תתחו לי מלכה, אני קורא לה מלכה רבת פעלים, תרתי משמע, היא כל הזמן בחמש שנים האחרונות מספקת לי דוגמאות חיות של פעלים שיוצרים דוברים, כמו למשל להתפייד, מההרצאה, מה זה להתפייד? להיעלם, להתעדות, כמו to fade, אוקיי? לוקחים את הפועל האנגלי to fade ועושים איזה פועל. בלשון הייטק, הייתה לפני כמה זמן תוכנית של ירון לונדון, לונדון פינת בן יהודה, שבו הוא ישב בישיבה של חברת הייטק והזדעזע מכמות המילים שאומרים שם באנגלית, אבל כל הפעלים שם היו על טהרת העברית בבניינים. כלומר, היו שם פעלים כמו לקמפל מקומפייל, לקנפג מקונפיגוריישן, למרג'ג' ממרג'. זה מה שאנחנו כל הזמן עושים, אנחנו כל הזמן יוצרים פעלים חדשים, והעניין הוא שאנחנו לא יוצרים את זה איך שמתחשק לנו, אלא אפשר לראות שיש לנו חוקיות מאוד מאוד ברורה בצורה שבה אנחנו בוחרים פועל, ובזה תתמקד ההרצאה.
מה שייחודי לשפות כמו עברית וערבית, ועוד שפות, ועוד מספר שפות אחרות, זה שהן מבוססות בין היתר על מה שנקרא, תצורה מסורגת. כלומר, השילוב של ייצורים, ייצורים שמשובצים בתוך תבניות. תבניות האלה נקראות, כמו שאתן בוודאי יודעות, משקלים וספציפית בפועל בניינים. ומה שייחודי לשפות האלה, הוא שכל פועל חדש שנכנס לשפה, לא משנה מאיפה הוא בא, ממילה מקורית בעברית, ממילה באנגלית, מצרפתית, מערבית, לא משנה מאיפה הפועל נוצר, הוא חייב להיכנס לבניין. כלומר, אין דבר כזה פועל ללא בניין. בשפות אחרות זה אפשרי, למשל באנגלית. אפשר לקחת כל מילה וככה לעשות ממנה פועל. למשל, איך נאמר באנגלית לחפש משהו באתר גוגל? To Google something up. אוקיי, לוקחים את שם העצם, את שם האתר גוגל, לא נוגעים בצורה, לא עושים לפועל כלום, לא עושים המילה כלום והופכים אותה לפועל. או לשלוח פאקס, to fax. He faxed, he will fax, he has faxed it וכו'. אני זוכר שפעם שמעתי איזשהו דיאלוג בסרט שבו הבחור אמר כל הזמן לבחורה קרא לה honey, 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 בסוף היא אמרה לו don't honey. Don't honey me. כלומר, היא לקחה את הכינוי honey ועשתה מזה פועל. בעברית זה לא עובד כך. בעברית הפועל חייב איכשהו להתאים לאחד מהבניינים. והנושא של ההרצאה זה בעצם בעיקר כיצד בוחרים בניין, גם ילדים וגם מבוגרים, ומה שנראה זה שהבחירה בבניין היא לגמרי לא מקרית, לגמרי לא ארעית, אלא יש סדרה של אילוצים מאוד מאוד מוגדרים שמכתיבים לנו, לדוברים, באופן ספונטני, בלי לחשוב בכלל איך לבחור בבניין. במערכת הפועל בעברית יש 7 בניינים, בערבית יש 10, תלוי איך סופרים, אבל בגדול יש 10, אבל מתוכם רק מספר מצומצם פעיל. כי בעברית יש לנו פעל, פעל, פועל, הפעיל, התפעל, אבל רק 3-3.5 בניינים פעילים ביצירה של מילים חדשות, ובערבית גם 2-2.5 בניינים, יש בניינים שקצת פחות פעילים, ויש כאלה שבכלל מתים, כלומר שאין בהם יצירה של פעלים חדשים, למשל בנפעל בעברית, בבניין נפעל אין בכלל פעלים חדשים. יש הרבה צורות קיימות, אבל אין פעלים חדשים שנכנסים לשפה בבניין נפעל. וכפי שנראה, הבחירה בבניין מוכתבת על סדרה של מספר אילוצים דקדוקיים, ושוב, אילוצים לא של איזשהו גוף רשמי של ספרי הדקדוק, אלא שלנו, של הדוברים, אנחנו פועלים על פיהם באופן מאוד אינטואיטיבי, באופן ספונטני. אז אני אציג היום חלק מהאילוצים. סדרת האילוצים הראשונה היא סדרה של אילוצים, מה שנקרא צורניים או מורפופונולוגיים. אילוצים צורניים הם אילוצים שקשורים, כשמם כן, לצורה ולצליל של המילים, ובאופן ספציפי למקור, למילת הבסיס, באנגלית, בעברית, בשפה אחרת, שממנה נוצר הפועל. ואני אתחיל בדוגמה, בזוג של פעלים. למשל, אני אכתוב את זה גם לתעתי כדי להמחיש את זה, למשל, אם ניקח את השם SMS, אז איך אומרים בעברית לשלוח SMS? לסמס, כלומר הוא אתמול סימס, באיזה בניין? פיאל. אז פה אנחנו משתמשים בצורה סימס, ואני אכתוב את זה גם לתעתיק, תכף תראו למה. לעומת זאת, מהמילה קליק, איך עושים לה? אנחנו אומרים, היא קליק על העכבר, עשה קליק על העכבר, היא קליק. זה בפיאל, וזה בהפעיל. עכשיו, היינו יכולים להעלות על הדעת מצב תיאורטי, שבו מהשם SMS לא היינו הולכים לבניין פיאל, לא היינו אומרים סימס, אלא מה היינו אומרים? למשל, או סמס, או נסמס, אבל ניקח למשל את הבניין פיאל, היינו יכולים לומר הסמיס. הכוכבית בבלשנות זה אומר צורה לא דקדוקית, צורה לא אפשרית. צורה שלא קיימת. ולהפך, משם העצם באנגלית או מהפועל באנגלית קליק, יכולנו לבחור לא בבניין הפעיל, אלא בבניין פיאל, והיינו מקבלים קילק. אוקיי, ונשאלת השאלה למה. האם מדובר ביד המקרה? האם הבחירה היא ארעית?
לפי הטון של השאלה שלי, אתם מבינות שהתשובה היא ככל הנראה לא. למה? אולי למי שיש רעיון? בדיוק. יש לנו פה מה שנקרא אילוץ נאמנות, אוקיי? או באופן כללי אילוצי נאמנות. המילים, כפי שאתן יודעות, מורכבות מיצורים, כדרס ומתנועות, א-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 
מילה זה המילה באנגלית, שממנה נגזר פועל, אנחנו רואים שבמילה קליק, נרשום את זה גם כאן, במילה קליק, יש לנו מה שנקרא צרור יצורים תחילי, כלומר, יש לנו את הרפף קל, קליק. אוקיי? קל. שימו לב מה הבחירה בהפעיל עושה. הבחירה בהפעיל מאפשרת לשמר את אותו הצרור. קליק היא קליק, במקרה הזה גם התנועת אי נשמרת. כלומר, הפועל החדש שאנחנו יוצרים דומה הרבה יותר למילת המקור, דומה הרבה יותר לצורת הבסיס, כך שהתצורה היא הרבה יותר נאמנה, היא הרבה יותר משקפת את המילה, היא הרבה יותר מזכירה לנו את המילה. קליק היא קליק. במילה SMS, שוב אני אכתוב אותו כאן בתעתיק את איך שאנחנו הוגים אותה, SMS, במילה SMS אין צרור יצורים, מכיוון שהיצורים ס, מ, ס, מופרדים על ידי תנורות, ולכן אין מה לשמר. אוקיי? כאשר אין צרור, במילה אין צרור יצורים כמו קל, הולכים לברירת המחדל שהוא פיאל. סימס כמו דיבר, כמו סיפר, כמו ניגן, כמו פעלים רבים אחרים. כלומר, בבואנו ליצור פועל חדש, אנחנו מנסים, עד כמה שניתן, לבחור בניין שישקף את המקור, שישקף את הבסיס. עכשיו, זה כמובן לא יכול להיות בצורה מלאה, כי יש לנו פה איזשהו מאבק, איזשהו תחרות. מצד אחד אי אפשר סתם לומר קליק, כי חייבים שיהיה בניין, כמו שראינו, אין פה ללא בניין, אבל מסך כל הבניינים שקיימים, אנחנו מנסים לבחור בצורה הנאמנה ביותר לבסיס. ואכן, במחקרים קודמים, גם במחקר שאני עשיתי, נראה שכאשר כבר בוחרים בבניין יפעיל, זה כמעט תמיד מכיוון שהבסיס הכיל צרור יצורים. לאו דווקא במילים אנגלית, אלא מכל מיני שפות, למשל, איך אומרים לתת פליק מיידיש? להפליק ולא לפלק או לפלק, אוקיי? פליק היא פליק. לעשות שוויץ גם מיידיש? להשוויץ. וגם דברים יותר חדשים, דיברנו קודם על לשון הייטק, אז שהייתה תקופה שבה עבדתי בחברת הייטק והייתי יושב לאנשים פה על הווריד כדי לחפש דוגמאות של פעלים, אז דוגמה אחת שנתנו לי זה להקריש. מה זה להקריש? לא? מי? לא? קראש, to crash the application? שמעתי דוגמאות כמו, זה מקריש לי את האפליקציה. כלומר, זה גורם לאפליקציה to crash, לקרוס. אוקיי? Crash, יקריש. או למשל, גם מצוי בכותרת של ההרצאה, כספים. כלומר, שלח ספאם, בדיוק, שלח דואר זבל. אז שוב, ספים, יש לנו צרור היצורים, ספ, הספים. פליק, הפליק. שוויץ, השוויץ, וכו' וכו'. כלומר, אחד השיקול פה זה שימור צרור של יצורים שנמצא בבסיס המילה. עוד דוגמה לכך היא גם של צרור יצורים, אבל בתוך בניין PL. למשל, ניקח את המילה, עכשיו אני אכתוב את זה ישר בתעתיק, ניקח את המילה פאקס, אני בכוונה משלם את זה עם K ו-S, כפי שהוגים את זה, לא כפי שכותבים את זה. איך הוא משלוח פאקס, או הוא אתמול שלח פאקס? 6S. וניקח מילה מאוד מאוד דומה, גם באנגלית, פוקוס. איך הוא אומר, הוא שם משהו בפוקוס? לא 6S, פיקס. אוקיי, פוקוס. שוב, אני לא כותב את זה כמו בכתיב האנגלי, אלא רק כדי להראות את ההגייה. אז שוב, מפאקס אנחנו עושים 6S, מפוקוס עושים פיקס. ושוב, זה לא לגמרי טריוויאלי. יכולנו להעלות על הדעת מצב שבו זה היה הפוך, אבל גם כאן המילה פאקס מכילה את צרור היצורים קס בסוף, פאקס, והתצורה הזאת באמצעות הכפלה של היצור האחרון, הס הכפול, מאפשרת שוב לשמור על נאמנות למקור, נאמנות לבסיס. פאקס פיקסס.
זה לא נשאר אותו הדבר, אבל זה דומה עד כמה שניתן. בפוקוס, היצורים כבשה נפרדים, אז אין מה לשמר, ולכן כמו בסימס הולכים לצורה הפשוטה, לצורה הפשוטה ביותר. אז זה סוג אחד של אילוצים, דוגמה, סוג אחד של אילוצים, אילוצים צורניים, אילוצים מורפופונולוגיים, אלו הם אילוצים שעוסקים בצורה, במבנה של הבסיס, והם אומרים, הצורה צריכה להיות כמה שיותר דומה גם בפועל שנוצר. סוג אחר של אילוצים, הם אילוצים תחביריים סמנטיים, כלומר, סמנטיים שקשורים למשמעות של הפועל, ותחבירים, תחביריים שקשורים להתנהגות של הפועל במשפט. ופה מה שרלוונטי לענייננו, זה ההבחנה במה שנקרא טרנזיטיביות. כלומר, הבחנה בין פעלים יוצאים, פועל יוצא, לעומת פועל עומד, זה נקרא בגדול טרנזיטיביות או חוסר טרנזיטיביות, או גם ערכיות תחבירית. פועל יוצא על קצה המזלג זה פועל שיש לו משלים, שיש לו מושא, שבא אחר משהו, בדרך כלל את, ניגן את, אכל את, שלח את. פועל עומד הוא פועל שלא מצריך השלמה, שיכול לעמוד לבד כמו נפל, הכדור נפל נקודה. אין נפל עת, אוקיי? או האגם קפה, אוקיי? אין קפה עת. כשמסתכלים על הבניינים אפשר לראות חלוקה לא מושלמת, חלוקה גסה, אבל די ברורה לבניינים שמאכלסים פעלים טרנזיטיביים פעילים, כמו פעל, סיפר, כמו הפעיל, השליך, ובניינים שמאכלסים פעלים אינטרנזיטיביים, פעלים עומדים, ללא השלמה, כמו נפעל, נבהל, נכנס, או התפעל, התעורר, נקודה. כמו שהתעורר, התלבש וכו'. חוץ מפעל, פעל הוא גם וגם, פעל יש גם אכל את וגם נפל. פעל הוא היחיד שהוא ככה ניטרלי, גם בשניהם אפשר למצוא חריגים, אבל זאת חלוקה מאוד מאוד ברורה. ואפשר לראות שאנחנו, דוברי השפה, פועלים באופן מאוד מאוד מובהק על פי החלוקה הזאת, ובואנו ליצור פעלים חדשים. אז שוב, פעלים חדשים בפעל ויפעיל הם תמיד, או כמעט תמיד, פעלים פעילים, טרנזיטיביים, פעלים יוצאים שדורשים השלמה, כמו פיקסס את, פיקס את, למשל פילטר, מה זה? סינן, כמו מפילטר. פילטר, רפרש, לרפרש את המסך, כמו לרענן, קליק, סוויץ', עשה סוויץ', גם ליצור יצורים, הספים, שלח ספם, כלומר הפעלים הבסיסיים, האקטיביים, היוצאים, תמיד הולכים לפעל ויפעיל. בהתפעל לעומת זאת, בהתפעל תמיד נוצרים פעלים עומדים, ולא סתם פעלים עומדים, פעלים שהם מובחנים סמנטית, כלומר פעלים שהם נופלים לכל מיני קטגוריות סמנטיות מאוד מאוד מובחנות. למשל פעלים חוזרים, פעלים שמביאים פעולה שהמבצע עושה על עצמו או על עצמה, זה קיים כמובן בצורות קיימות, כמו התלבש, הלביש את עצמו, התנגב, התאפר, התרחץ, אבל גם בצורות חדשות, כמו למשל, שוב, חלק מהדוגמאות תראה לכם קצת מוזרות, כי הן לא, לא מאוד נפוצות, אבל הן קיימות. למשל, התבצל. למי שיש מושג מה זה התבצל? ההפך, התלבש. התלבש בהרבה שכבות כבצל. אוקיי? כמו התלבש, התבצל, כלומר, התעטף בהרבה שכבות, כמוני, למשל. או למשל התחגג, נראה או התלבש, התלבש חגיגי, או למשל התחתך, התלבש כמו חתיך, התפג'ם שמעתי פעם, לבש פיג'אמה, כלומר כל הפעולות האלה הן פעולות שהמבצע מבצע על עצמו. או פעלים, מה שנקרא אינקוהטיביים, פעלים שמציינים שינוי והתהוות, הם לא סבירים, אבל הם מציינים שמשהו פשוט קרה, שאין פה פעולה. התפייד למשל, שהזכרתי מקודם, נעלם. אז פה לא אומרים פייד או הפייד או משהו כזה, אלא התפייד בהתפעל, כי זה משהו שלא מישהו עשה, אלא זה משהו שפשוט קרה. או משהו אפילו יותר שאני התחשמל מחשמל, ויש עוד הרבה מאוד דוגמאות. התכנפג, עבר קונפיגורציה, זה מלשון הייטק.
אז גם פועלי שינוי והתהוות, וגם פעלים הדדיים, נקראים גם רסיפרוקליים, פעלים שמציינים אירוע שבו שניים או יותר מהמשתתפים פועלים זה על זה או זה כלפי זה. שוב, בצורות עבריות יש לנו דברים כמו התכתב, התנשק, התחבק, התלחש, אבל גם דברים חדשים, למשל הסתמס. אז יש לנו את סימס שהוא היוצא, הפעיל, והסתמסו, כלומר שלחו זה לזה מסרונים והתפעל. או שמעתי דברים כמו להידבט, שמעתם פעם? מה זה להידבט? מדיבט, כמו להידיין. שוב, פעולה הדדית. אגב, חלוקה מאוד מאוד דומה אנחנו רואים במערכת הפועל בערבית, רק קצת על קצה המזלג, יש לנו בניין פעל שדומה, שמקביל לפעל, לפעלים אקטיביים, למשל דברים כמו קנסל, מה זה? לבטל, קנסל. או למשל, אקס, יותר קשה, אקס בערבית, אקסטו, לא, לא, אקסט, אקס, לעשות איקס על מישהו, למחוק מישהו, אקסטו. וגם בבניין תפעל, שהוא מקביל להתפעל, למשל תבזנס, לעשות ביזנס, פועל הדדי כמו להידבט, תבזנס או תקז'וול, תקז'וול, להתלבש, קז'וול, אוקיי? לקחו את המילה האנגלית קז'וול והלבישו אותה לבניין תפעל, סליחה, המקביל להתפעל. אז אלה שני סוגים של שיקולים, גם שיקולים שקשורים לצורה, גם שיקולים שקשורים להתנהגות במשפט, ורק דבר קטן על קצה המזלג, רואים שגם כשילדים רוכשים את שפת אימם, שרון רמון לוטן עוסקת בחקרי הרכישת שפה, דורית ברמן, דורית רבית, סליחה, ורות ברמן עסקו בכך הרבה, אפשר לראות שגם ילדים בשלב מסוים שמחליפים בניינים, הם שומרים על ההבחנה בין הפעלים העומדים והיוצאים. אם למשל נסתכל על דוגמה כמו חיבטה לי את הממתקים, במקום יחבטה. אז שוב, הפעילו את פעל והחליפו את פעל והפעיל. חיבטה במקום יחבטה. או משהו כמו, אני מתעלב מזה, במקום נעלב. אז פה מחליפים בין נפעל להתפעל או הפוך. נפרק לי המגדל, במקום התפרק. אמרת קודם שאין נפעל. לא, ביצירות חדשות, אבל אצל ילדים יש. ילדים מחליפים חופשי בין הזוגות האלה. אז נפרק במקום התפרק, התהרס במקום נהרס, אז גם כאן אפשר לראות שיש מודעות, או זה נעשה כמובן באופן לא מודע, אבל יש פה עקביות מאוד מאוד חזקה ביחס למעמד הסמנטי והתחבירי של הבניינים. אז זהו, זה היה ככה על קצה המזלג, המערכת הפועל בעברית, והעניין הוא שיש בה עקביות מאוד מאוד רבה, כלומר, לא רק בפועל אלא בכלל, האופן שאנחנו בוחרים צורה של מילה מוכתב בצורה מאוד עקבית על ידי סדרה של אילוצים. תודה רבה. שאלות, מחשבות. כן. הרי בפרוטוסמי, או בכלל בלשון הקמאי, גם כן פעלו חוקים ויש הקבלה? אני לא בדקתי את ההיבט ההיסטורי של כך, אני משער שכן, פחות, על זה יש פחות נתונים לגבי מה בא ממה, אבל ההנחה היא שמדובר במשהו עקבי. ההנחה היא שמדובר ב... לא בדקתי את ההיבט ההיסטורי של זה, אבל ההנחה היא שמדובר במשהו עקבי. אם זה עקבי, אז אפשר לקשור את זה להרצאה הקודמת, אולי זה משהו נורולוגי מוחי. נכון מאוד, כן, אולי אחד השלבים הבאים, זה יהיה לבדוק מה קורה פה, בקופסה השחורה הזאת, כאשר אנחנו יוצרים את אותם פעלים, כן? כן, שאלה ברמת התכלס של החוג פה, זה חוג להגיד, מתאפשר מחקר על פעלים בעברית, לא... בהחלט, בהחלט. אני יכול להגיד מניסיוני, אני אומנם לא למדתי כאן, אבל את הדוקטורט שלי כתבתי על מערכת הפועל בעברית ובערבית, כתבתי אותו באנגלית ואני מרצה עליו באנגלית, אבל אין שום בעיה לחקור כל שפה. שיעתה שלך אתה מאוד מעניין, אז רציתי לדעת. אז קיבלת תשובה, כן. כן, כדי לחקור דברים כאלה יש כמה סוגים של מתודולוגיה אפשרית. המתודולוגיה הראשונה זה איסוף נתונים פשוט,
פשוט ללקט הפקות ספונטניות. אני לא התמקדתי בילדים במחקר, אני התמקדתי בדוברים בוגרים, פשוט אספתי דוגמאות, זה ללקט פה ושם, כמו שאמרת, לשבת לאנשים על הווריד. זה יכול אבל להתבצע, יש הרבה מחקרים שעשו את זה באמצעות ניסויים, למשל סדרה של ניסויים של רות ברמן מאוניברסיטת תל אביב, אורה שוורצוולד, פה מאוניברסיטת בר אילן, דורית רבית ושמואל בולוצקי ואחרים, ועוד רבים אחרים, ביקשו מדוברים להפיק, כלומר, הייתם אומרים, איך היית אומר משהו כמו, אני יודע מה, להפשיל את השרוולים, אוקיי? כלומר, הפקות יזומות. לא דווקא, היו דוגמאות למשל מיידיש למשל. לא, אבל גם במילים בעברית. הדברים למשל כמו לשרוול זה משרוול או... מערבית כמובן. ברוסים. כן, ברוסים מבחינה היסטורית. למשל אצל דוברי ערבית שחיים בארץ, יש הרבה פעלים שמושפעים מהעברית. למשל, אפשר לשמוע משהו כמו בידי אשלח לך. אני רוצה לשלוח לך. כלומר, לוקחים את הפועל שלח ומלבישים אותו על בניין בערבית. אז אנגלית מאוד משפיעה, אבל אפשר לראות הרבה דוגמאות. גם בצבא יש. כן, בהמון. נכון. לסלר, עם סולר, כן, יש המון. כן. איך אתה מסביר את היצירה של פעלים כשבעצם אין ואקום, נגיד להקריש ולהקריס? כן. יש משהו, יש מילה מתאימה. או, אשלח לך, כאילו בערבית, אני מניחה שיש בערבית בפועל, לשלוח. מה הצורך, מה התהליך שגורם לשאלה משפה אחרת, או לתהליך הזה כשאין ואקום? נכון, הרבה פעמים הפעלים לא נוצרים בגלל ואקום, אלא בגלל ההשפעה המסיבית שיש לשפה התורמת, במקרה הזה האנגלית. האנגלית משפיעה על העברית לא דווקא בפעלים, אלא בכל הרמות. אפשר לראות אפילו בכתב, תחפשו דברים כמו... Give me a break, שאפשר לראות שאנשים כותבים Give me a break בעברית, או משהו כמו, אני יודע מה, let me know, או you name it, דברים כאלה. גם אם יש צורה אלטרנטיבית בעברית, זה נובע מיותר מסיבות סוציו-בלשניות שקשורות ליוקרתיות של האנגלית, להשפעה של האנגלית, או לרפרש למשל, אפשר לומר לרענן, אבל בגלל ההשפעה של האנגלית כבר הולכים על המקור. תודה רבה, ליאור. תודה. מה שאני אמצא לכם לעשות מעלה הפסיכה הזאת, יש פה אושרת